לקראתך. שהוא שיר הדייט המושלם, שיר מעולה להתאפר אותו לקראת... לא הצליח בסוף, אני לא רוצה לעשות ספוילר. לא הייתה חתונה. אבל מזל טוב. תודה. תתחדשי, לאלמה יש תינוקת חדשה. אנחנו עוד נפגוש אותה, ומכיוון שהוכתר הערב הזה בשם נשים ואהבות, אהבות ונשים, החלטנו לקבל עלינו על את הכותרת הזאת, ואנחנו נדבר בעיקר על שושלת נשים שיהודית נמצאת, מה, בעיצומה של המחרוזת? יצא ככה, כן, איך שנולדות נשים ועוד נשים. שתהיו בריאות. תודה רבה, באמת. אז בואי באמת נשאל, אם באמת צילה, גיבורת הספר היפה הזה, שאני רוצה להניח שקראנו אותו כולנו, ואם לא קראנו, שמענו, ולדבר ככה מהאמצע. לא להתאמץ יותר מדי כדי להציג אותו, כי הוא באמת ספר שאם רק שמעתם עליו, ההפסד בינתיים, לעת עתה הוא קולו שלכם, אתם תרוויחו רווח גדול, רווח עצום. זה ספר שאני... מרגישה שהשפיע עליי ואני נושאת אותו עימי. ויהודית, אם צילה, הגיבורה הגדולה שלך, הייתה חיה היום, בת כמה היא הייתה? היא הייתה בת 130, נולדה ב-1883 בליטא,
אבל היא חייתה אמנם 84 שנים, אבל לפי דעתי היא חייתה שני חיים לפחות. גם מבחינת המקום, המעבר, החיים ברוסיה והחיים בארץ, בהרבה מקומות, וגם מבחינת חיי האהבה שלה, שחלקה את עצמה בעצם עם שניים, או שהם חלקו את המשפחה ככה בין שלושתם, ככה ש... אני חושבת שחייתה בעצם יותר מ-130 שנה. ואת מעניקה לה עוד חיים ארוכים של מעבר לאדם, למשמעות הביולוגית של חיים, והיא עכשיו נכנסת מתחום הקיום לתחום האגדה, לתחום הספרות, היא הפכה למעין בדיה. האם היא הייתה בדיה גם בינך לבינך, או שהיה לך מספיק ממשות כסבתא רבא? איך המעבר מאותה דמות משפחתית לאותה דמות ספרותית שאנחנו פגשנו? זה היה מסע מבחינתי, המסע שלי אל צילה ואל כתיבת הספר, ותוך כדי כתיבת הספר. בעצם מסע שהתחיל בילדותי המוקדמת, עם הסיפורים המשפחתיים, עם הדמות שלה, קודם כל כפי שזכרתי אותה מגיל 4, היא נפטרה כשהייתי בת 4, והיה לי ממנה זיכרון כזה של תמונה וידיים שממששות לי את הפנים, מכיוון שהיא הייתה עיוורת לגמרי בשנותיה האחרונות. והסקרנות הייתה שם תמיד. כאשר הבנתי בגיל ההתבגרות שיש סיפור של צילה וסיפור אהבה גדול עם חנן בהיותה נשואה לאליעזר ואימא לחמישה ילדים, ולא הייתה פרידה, אלא שחנן הצטרף למשפחה, כמו שאמרה לי אמא שלי, ולקח לי די הרבה זמן לחלץ ממנה, מה זאת אומרת הצטרף? בהתחלה היא ניסתה להגיד שהוא היה מעין דייר, אחר כך שהוא היה מורה לילדים, ובסוף הסתבר שהכל נכון, אבל בעצם הוא היה אהוב של סבתא צילה. זה היה סוד גדול במשפחה, אבל מרגע שהבנתי שיש כאן סיפור, ידעתי ש... ועוד לפני שידעתי שאני אהיה סופרת בכלל, ידעתי שצריך לספר אותו. זיהית בדמות בשר ודם שנמסרה לך דרך הזיכרון המשפחתי, שיש פה כוח ספרותי שמתחולל עלייך אפילו מפיות האנשים, מאמא, מסבתא. בפירוש, בפירוש. זה סיפור שליווה אותי וסקרן אותי, והייתי חושבת עליו, והייתי מנסה לחקור ככה את המבוגרים במשפחה, שלא כל כך שיתפו פעולה. עד שיום אחד קיבלתי לידיי את הכתבים, את הזיכרונות של צילה, מביתה הצעירה, מתקווה, והסתבר לי שאף אחד לא קרא אותם, כולל לא תקווה עצמה, אלא שהם עברו, בעצם צילה כתבה אותם, אף אחד לא קרא, הם שכבו 24 שנים בארון של ביתה הצעירה, ועברו אליי, ישירות. זה מדהים, כי זה העיוורון שלה, אז הוא נשאר, הזיכרון שלה נשאר עיוור בתוך הארון, עד שאת גאלת אותו גם בקול המספר שלך, אבל קודם כל בעיניים, כקוראת. כן, לא חשבתי על העיוורון בנקודה הזו, אבל ככה זה היה. ויותר מוזר אולי, הוא מעניין, למה עברו עוד 25 שנה מאז שהזיכרונות הגיעו לידיי, ועד שהגעתי לכתוב את הספר הזה. יכולה להציע אפשרות? כן. שהגיבורה בעצמה סופרת, לא מהר היא מתמסרת לסופרת אחרת שתספר אותה. בדיוק ככה. בדיוק ככה. כי הקול של צילה, אני ניסיתי לכתוב כמה פעמים את הספר הזה. ניסיתי לכתוב אותו כספר בדיוני. שיניתי להם את השמות. אני ידעתי שאני לא יכולה לפרסם ספר כזה בשמות האמיתיים, כי שניים מילדיה של צילה עוד היו בחיים. ורציתי לכתוב מעין רומן רוסי, להשתמש בסיפור המשפחתי ולפנטז עליו ולהמציא המצאות. להטביע את עצמך בטבולה ראסה, זאת אומרת, ביסודיות של הסיפור. כן, לקחת את החומרים במרכאות כפולות ולהשתמש בהם לטובת
כישרוני הספרותי, שהוא במחאות כפולות ומשולשות. אבל כל פעם יצא צילה, כאילו, קולה הפנימי או הקול הפנימי שלי, ואמר לי, מה את מבלבלת את המוח? זה לא היה ככה. מה למשל, לדוגמה? למשל, ככה, היו צוחקים במשפחה שהבת הצעירה תקווה היא בעצם לא ביתו של אליעזר, אלא ביתו של חנן, של האהוב, שהכיר את צילה בעצם לפני שהיא נולדה. אבל, ואני בספר שלי הבדוי, ככה זה היה, בספר שלי הבדוי באמת הבת הצעירה היא ביתו של חנן. או למשל הבעל אליעזר לא מת מוות טבעי משטף דם מוחי בגיל צעיר אומנם, אבל ממחלה, כמו בחיים וכמו בסופו של דבר בספר, אלא חנן מוצא את גופתו תלויה על אחד העצים בפרדס באיזה לילה. גופתו של אליעזר. אליעזר הבעל, כן, הבעל הנבגד. כן, אז, וצילה לא הרשתה לי. היא לא הרשתה לי להמציא המצאות. היא כל פעם הייתה, ואז הייתי חוזרת וקוראת את הזיכרונות, והקול החזק שלה, הנחרץ, עם האינטגריטי, היה כובש אותי מחדש, ושוב הייתי מניחה את ה... לוקחת את הקלסר הזה עם הזיכרונות ומניחה אותו בצד. כמה השוב הזה, כמה זמן זה לוקח כל פעם השוב? כל פעם, זה לוקח כמה חודשים. זה לוקח איזה 40-50 עמודים שאני מנסה ושמה בצד. ואז רק באמת באמצע שנות ה-40 לחיי, כאשר קראתי שוב את הכתבים, הבנתי שמה שאת אומרת, שהיא אישה כותבת, כמוני, ושאני יכולה בעצם לקיים את הדיאלוג, לא רק להשתמש בחומרים, שלא אני משתמשת בה, אלא שהיא באה להשתמש בי בעצם. שאני צריכה לשרת אותה ואותם ואת הסיפור שלהם בעצם. ואז אמרתי, טוב, אז אנחנו שתינו נשים, ושתינו אימהות, ויש לנו גם דיאלוג של נינה עם אם סבתה, אבל גם, ובעיקר אולי, דיאלוג של כותבות. ואז ידעתי שאני צריכה להשתמש גם בכתבים שלה, ושהקול שלי, שביניהם ישאל שאלות, יפנטז, ישאר השערות, יפנטז סצנות, ישלים את החסר מכל מיני אספקטים. אני יכולה להעיר את ההערה הזאת של הארס פואטיקה, אני חושבת שהחלק, אחד המתוקים בספר ואחד היקרים לי בקריאה היה ההתלבטות של הכותבת ביחד עם קוראיה, מספרת, איך אני אעשה את זה, איך אני אספר את זה, אולי ככה, אולי ככה. ואז יש איזה רגע שהיא עומדת ברחוב, איזה רחוב זה בדרום תל אביב? קלישר. רחוב קלישר, והיא משתמשת בדימוי הארכיטקטוני של בניין.